בסדר? בסדר גמור. טוב, אז ערב טוב. ערב טוב. אנחנו מאוד מתרגשות להיות כאן איתך בבית שלך בבית הכרם בירושלים. ובאנו בעצם לראות איתך ביחד את הסרטים שהם בעצם חלק מהאוסף המשפחתי שלכם, נכון? כן, כן. כולם צולמו על ידי אחי, חוץ מסרט החתונה, ששם היה צלם מקצועי. אבל כל היתר זה מה שנקרא home movies. אני חושבת שזה גם תיעוד מעניין של תקופה מסוימת, של מנהגים מסוימים, וגם התמונות של הנוף דאז, שקשה להיזכר איך נראה אז העלייה לירושלים. זה באמת, כמו כל אלבום של תמונות, הם מעלים זיכרונות, הסרטים, אבל עם תוספת של תנועה, של חיות מסוימת, וחשבנו שזה באמת המקום הטוב לתיעוד מעין זה בסינמטק. אנחנו התחתנו בלונדון, גרנו שנינו כבר בירושלים. מצד בן זוגי, משה, היו רק הוריו. מצידי, מלבד ההורים והאחי, היו בעיקר המשפחה של דודתי, המשפחה הבריטית. הוא היה צעיר ממני בשנתיים, מה שגרם להלם כשזה התגלה להורים שלי במקרה, אני לא אמרתי, אבל אז היה נהוג שהגבר תמיד, כפי שאמרה זאת חברה שלי, יותר גבוה, יותר מבוגר ויותר עשיר. ואף אחד מהדברים האלה, חוץ מזה שהוא היה באמת יותר גבוה ממני, שני התנאים האחרים לא תפסו במקרה שלנו. אני התאהבתי בו במבט ראשון, תרתי משמע. אני באמת, ברגע שראיתי אותו, התאהבתי. לא עלה על דעתו, אני, כפי שאמרתי, הייתי מבוגרת, כבר הייתי מרצה באוניברסיטה, הוא עבד אז כמעין שליח בבנק ברקליס, לא לקח לו הרבה זמן להבין שיכול בכלל להיות שידור כאן. וסביב לעוגת החתונה, שנעשתה על ידי אחת המאפיות או הקונדיטוריות המפורסמות בלונדון, ביקשתי בעברית לרשום: מים רבים לא יכבו את האהבה והנהרות לא ישתפוה. אני עליתי ארצה באונייה מגנואה, והיו כמה ימים קודם בגנואה, כי חיכיתי לחברה ישראלית שלמדה בשוויצריה, שהפליגה חזרה אחרי הלימודים, והיא איחרה לבוא. ואחי שליווה אותי עד גנואה, החליט להישאר איתנו, ונשאר עד לנפולי, שהיה המקום השני בנסיעה. אחר כך היינו עוד בקפריסין, וכל העניין לקח 5 ימים מאיטליה עד לארץ. ויחד עם החברה הישראלית, דליה כץ, הייתה עוד קבוצה של סטודנטים ישראלים שסיימו את הלימודים באותה תקופה בחוץ לארץ, ואני זוכרת שבאתונה לקחנו קבוצה של ניצולי שואה שעלו ארצה. קרה משהו מאוד מעניין שבשבילי
זה גרם להלם מסוים. זה היה ערב אחרי שלקחנו את הפליטים. הם רקדו הורה על הסיפון, ושרו אנו עולים ארצה, לבנות ולהיבנות בה. ואני שמעתי אחד מן הישראלים אומר לחברו, זה הנה אחי שליווה אותנו עד נפולי, אומר בגרמנית לחברו הישראלי, כך תיארתם לכם את זה. הציניות כלפי העולים האחרים, הפליטים האלה, ככה תיארתם לכם את זה. זה היה כמו מכה. פעם ראשונה שהרגשתי את ההבדל בין הצברים לבין העולים. דברים שהיה להם משמעות כל כך רבה בשביל העולים, בשבילי, או ודאי בשביל ניצולי השואה. זה היה רגע של התגשמות, של חלומות, והנה אנחנו עולים ארצה. ובשבילי שנולד כאן, זה היה דבר של מה בכך. הם לא הבינו את הנס של הקמת מדינה. כן, זה היה רגע בלתי נשכח. אחי היה קצת מאוהב בדליה, אני חושבת. אני חושבת שזאת הסיבה שהוא נמשך איתנו עד נפולי. אני חושבת שהחשיבות של תמונות לעומת כתיבה, זה שרואים את ההיסטוריה. למשל, פריטים כמו לבוש, שינוי בלבוש, והלא אופנה משקפת בכלל תקופות שונות. אז באותה מידה שאנחנו רוצים ראיות קונקרטיות על מה היה העבר, אין כמו המראה, אין כמו הסרט או הצילום כדי להמחיש את העבר, ואני יכולה לתאר לעצמי שאם בעוד 30-40 שנה הילדים, הנכדים שלי ישבו לראות סרטים שעשינו עכשיו, הם יגידו, וואו, איזה שמלות שם, איזה שמלות מוזרות, איזה ביגוד מוזר. אז זה תיעוד חי של ההווה ועם הזמן של העבר.